אהלן ילדים, איך אני יכול לעזור לכם היום? אני רוצה גלידה. אוקיי, איזה טעם בא לך? בא לי קובל. מה? תביא כחול. כחול מה? תביא כחול. מה? בא לי סגול. מה סגול? מה? אסור להרים את הכל בציבור. מילה שאתה רגיש לדגדוגים. מה שאתה צועק פה ילד? מילה שאתה רגיש כאן ברגליים. תביא לי אוכמניות. מה בא לכם לפאקינג חיים, יא בני זונות? אוקיי, ביי.